אנחנו נמצאים עכשיו בחדר בגשר של ספינת הטילים ניצחון. השעה 11:25 בלילה, ב-10:40 התחיל חיל הים, התחילו ספינות חיל הים שקרובות למשט לקרוא לספינות שמשתתפות במשט. עכשיו אנשי השייטת גולשים מהמסוק בחבלים. השייטת השתלטה על בוט 8,000 ועכשיו ממשיכים להשתלט על המרמרה. שתי פצועים על הגג, מצב חמור, מבקש פינוי. 300 מ-284. קושיש 1,484 השלבים שלו, שהתחיל ב-4:16-17 לפנות בוקר, למעשה הסתיים, וכרגע עושות כל הספינות את דרכם דרומה לעבר נמל אשדוד בליווי ספינות של חיל הים.